אנחנו מלווים ארגונים אחרת. אנחנו מלווים אותם להיות שותפים טובים יותר. כן, אנחנו מאמינים שלמערכות היחסים בתוך הארגון יש השפעה אדירה על האיכות וגם על קצב התהליכים. שינויים זה העולם היום, ומי שידע לשלוט במערכת היחסים הפנים-ארגונית, יינתן לו יתרון תחרותי עצום. הוא זה שידע להתנהל מהר וגם להגיב מהר. אנחנו חברת גפן, חברה לייעוץ ניהולי. לאורך השנים ליווינו חברות רבות, מהקטנות ביותר ועד הגדולות ביותר במשק, ועזרנו להן לשפר שותפויות. אנחנו עושים את זה באמצעות כלי פשוט וידידותי שפיתחנו, שנקרא גלגל השותפויות. אני מזמינה אתכם להתבונן יחד איתי בגלגל הזה, ולחשוב איך כל תנאי נראה ומרגיש במערכת היחסים שבחרתם. חישבו על האג'נדה המשותפת במערכת היחסים הזו. האם יש לכם מטרה משותפת? חישבו על התפקידים בשותפות. באיזו מידה הם ברורים? האם יש אזורי עמימות? איפה דורכים לפעמים אחד לשני על הרגליים? היום אנחנו מזמינים אתכם לרכוש קורס מקוון וחדשני שיאפשר לכם להטמיע את שפת השותפויות בצורה חווייתית, פשוטה, שמאפשרת להגיע עד אחרון העובדות והעובדים בארגון. הקורס בנוי מ10 סרטונים קצרים שמאפשרים הסתכלות חדשה על ניהול מערכות היחסים, גם בחיים המקצועיים וגם בחיים האישיים שלנו. בכל פרק מקבלים כלי פרקטי אחד שתוכלו ליישם מיד. בסרטונים תמצאו דוגמאות וסיפורים מחיי היומיום בארגונים שונים. הנה מספר דוגמאות. מודל 4 הצבעים. בואו נכיר את 4 סגנונות התקשורת. אז הטיפוס הראשון הוא הטיפוס האדום, המשימתי. נקרא לה דורון. דורון היא אישה של תכלס. אחת שמרגע שהיא רואה מול המטרה היא שועטת קדימה. נכנסת מתחת לאלונקה והיידה, דוחפת את כל הצוות. היא אדם תחרותי, ישירה, חזקה, וחשוב לה להצליח במשימה. אז מה הם אותם רעלני תקשורת? הרעלנים הם למעשה מנגנוני הגנה. תגובות אוטומטיות שיוצאות מאיתנו במצב של קונפליקט, לחץ או כל קושי אחר. המנטור האמריקאי המפורסם סטיבן קובי מדבר על 5 רמות של הקשבה. בקצה רצף ההקשבה אפשר לראות מצב של חוסר תקשורת מוחלט. לאחר מכן, ישנו מצב בו אנחנו מעמידים פנים שאנחנו מקשיבים. כלומר, אנחנו לא באמת מקשיבים, אבל אנחנו שחקנים על בימת הקאמרי. בקורס המקוון ננסה לתת לכם הסתכלות חדשה וכלים שישפיעו על מערכות היחסים שלכם בכל מעגלי החיים. אם אתם ארגון שמחפש לשבור את תקרת הזכוכית שלו ולהטמיע שפת שותפויות משופרת ובריאה, אז קדימה, תצטרפו אלינו.